דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. הספורנו אומר, אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני, כי יקריב בעצמכם, בוידוי דברים והכנעה, על דרך ונשלמה פרים שפתנו, וכאומרו זבחי אלוהים רוח נשברה, כי אין חפץ בכסילים המקריבים בלתי הכנעה קודמת. מסביר הספורנו, אדם כי יקריב מכם, ההקרבה צריכה להיות מכם, כי יקריב בעצמכם על ידי וידוי דברים, על ידי הכנעה, על דרך ונשלמה פרים שפתנו. זאת אומרת, האדם בשעה שהוא מתוודא את הדברים צריך שיהיה בהכנעה, כמו בתפילה, כאומרו זבחי אלוהים רוח נשברה. הזבח הכי רצוי לפני הקדוש ברוך הוא זה שהרוח של המקריב תהיה נשברה, כי אין חפץ בכסילים המקריבים בלתי הכנעה קודמת. אם יבוא אדם להקריב קורבן ולא יקנע לפני השם על חטאיו, הוא נקרא כסיל, והקדוש ברוך הוא לא חפץ בקורבנו, והוא לא ישיג את תכלית הקורבן. והרמב"ן זיכרונו לברכה כתב הטעם, כי בעבור שמעשה בני אדם נגמרים במחשבה ובדיבור ובמעשה, ציווה השם כי כאשר יחטא ויביא קורבן, יסמוך ידיו עליו כנגד המעשה, יתוודה בפיו כנגד הדיבור, וישרוף באש הקרב והכליות שהם כלי המחשבה והתאווה, והקרעיים כנגד ידיו ורגליו של אדם העושים כל מלאכתו, ויזרוק הדם על המזבח כנגד דמו בנפשו, כדי שיחשוב אדם בעשותו כל אלה, כי חטא לאלוהיו בגופו ובנפשו, וראוי לו שישפוך דמו וישרוף גופו, לולא חסד הבורא שלקח ממנו תמורה, וכיפר הקורבן הזה שיהיה דמו תחת דמו, נפש תחת נפש, ראשי איברי הקורבן כנגד ראשי איבריו, והמנות להחיות בהן מורי התורה שהתפללו עליו, בקורבן התמיד בעבור שלא ינצלו הרבים מחטאו תמיד. נסביר את דברי הרמב"ן. הרמב"ן כותב, הטעם של הקורבן שאדם מבין, כיוון שכל מעשה בני אדם נגמרים על ידי מחשבה, דיבור ומעשה. אדם חושב, המחשבה מביאה אותו לידי דיבור ולידי מעשה. זאת אומרת, כיוון שכל מעשה בני אדם נגמרים במחשבה ודיבור ומעשה, צריך לתקן את זה. כיוון שהוא חטא במחשבה, בדיבור ובמעשה, צריך לתקן את זה. אז ציווה השם שכאשר חוטא האדם, יביא קורבן, תמורתו, חליפתו, במקומו. מה שנעשה בקורבן, בעצם היה צריך לעשות בו.
על חטאו. אז כשהוא מביא את הקורבן, יסמוך ידיו עליו כנגד המעשה. אז מביא את הקורבן, וסומך ידיו על ראש הקורבן, ומתוודה בשעה שהוא סומך. הסמיכה זה כנגד המעשה, היות מועבר עבירה במעשה, אז מעשה הסמיכה זה תיקון על המעשה שעשה, והבידוי שהוא צריך להתוודות גם יהיה כנגד הדיבור. אז סומך ידיו כנגד המעשה, מתוודה בפיו על החטא, זה כנגד הדיבור שהוא חטא בדיבור, וכנגד המחשבה, אז הוא שורף באש את הקרב והכליות, שהם כלי המחשבה והתאווה. בקרביים יש את המעיים, יש את הקיבה, יש את הקרס, והכליות הן יועצות כידוע. אז כלי המחשבה והתאווה, אלה הם הקרב והכליות. אז זה כנגד המחשבה שהיה של העבירה והתאווה שהייתה לו. ואת הקרעיים גם כן שורפים באש כנגד ידיו ורגליו של אדם העושים כל מלאכתו. הרגליים הובילו אותו לחטא והידיים עשו את המעשה, אז צריך להקריב אותם ולשרוף אותם באש. זה היה ראוי לעשות בעצמו. הקרעיים זה הרגליים למטה מן הברך, מן הפרסה עד הברך, זה נקרא קרעיים, משום ששם קורעת הבהמה. לכן זה נקרא קרעיים. ויזרוק את הדם על המזבח כנגד דמו בנפשו. זה לא המקריב זורק, כי מקבלת הדם והלאה זה עבודת הכהן, כהן כשר שעושה זאת. וזריקת הדם על המזבח כנגד דמו בנפשו, בעצם זאת הכפרה שלו, כי בדם יש את הנפש, והנפש היא כנגד נפש. בכל זה הוא עושה האדם כדי שיחשוב בעשותו כל אלה, כי חטא לאלוהיו בגופו ונפשו, וראוי לו שישפוך דמו וישרוף גופו על החטא שהוא חטא כנגד השם. אבל לולא חסד הבורא שלקח ממנו תמורה, הקדוש ברוך הוא הסכים ברחמיו שיקח תמורה במקומו, וזהו הקורבן. וכיפר הקורבן הזה שיהיה דמו תחת דמו ונפש תחת נפש. אז זאת אומרת, הקורבן גורם לקרבה. האדם מתרחק על ידי החטא מהשם, ועל ידי הקורבן הוא מתקרב שוב אל השם. למה? כי הוא רואה מה היה ראוי להיעשות בו בגופו, אז הוא מבין כמה חמלה וחסד ורחמים מאת השם להצילו בתמורה. עכשיו, בהמנות להחיות בהן מורה התורה שהתפללו עליו. אז נותנים מנות, הכהנים אוכלים והבעלים מתכפרים. זאת אומרת, אבל הכפרה כבר הייתה בדם בעצם שזרקו אותו על המזבח. אז כיוון שזרקו אותו על המזבח, סביב, מה זה סביב? בצדי המזבח, בזוויות. בהתחלה בא הכהן וזורק את הדם על הקרן שהיא דרומית, לא,
מזרחית צפונית, ואחר כך דרומית מערבית. והוא נותן שתי מתנות, שתיים שם ארבע, נותן תינה אחת באלכסון, זה פוגע בצדי המזבח וזה בא לשני הצדדים, ואחר כך בצד השני הנגדי באלכסון, ואז יש לו כפרה גמורה. למה צריך גם שהבעלים יאכלו ואז יתכפרו? הרי עיקר הכפרה זה דווקא בזריקת הדם, כי נפש תחת נפש. אלא מה שגרם לו לעשות את החטא גם צריך כפרה. על הדחף הראשוני והסיבה הראשונית לעשיית החטא הגורמת, גם על זה צריך כפרה. ובשעה שאוכלים הכהנים את המנות הראויות להם, אז מתכפרים הבעלים. והם בשעה שהם אוכלים, הם מתפללים על מי שהקריב את הקורבן, כדי שתהיה לו כפרה. וקורבן התמיד, היו מקריבים קורבן תמיד בשחר ובין הערביים, שני קורבנות תמיד, בעבור שלא ינצלו הרבים מחתו תמיד. וזה היה מחפר שלא יעבור, כמו שאומרים, חצי יום בלי כפרה. כל קורבן לשון קריבה ואחדות. ויש מפרשים שכאשר הכהן היה אומר לו דברי כיבושין, זה דברי תוכחה, ומסביר לו עד כמה החטא פוגם בו ובנשמתו ובעולמות העליונים, היה בזה מעורר אותו לחשבון נפש, עד שבעל הקורבן החוטא היה מתעלף, עד כדי כך הייתה התרגשותו מהחרטה על החטא, שעל ידי הקורבן היה מתקרב ומתאחד לשם יתברך. אז הקורבן מטרתו קריבה ואחדות. אז היה הכהן אומר לו דברי כיבושין, מסביר לו כמה החטא פוגם בו וכמה בנשמה שלו וכמה בעולמות העליונים הוא עשה פגם, והיה מגיע למצב של עילפון ומתרגש מהחרטה על מה שחטא, ועל ידי הקורבן היה מתקרב ומתאחד עם השם יתברך. נו, עד כאן נפלא, הכל מצוין. עכשיו אנחנו לומדים דבר מדהים, שלא כל אדם נותן דעתו על הדבר הזה, כי כשלאנשים יש התרגשות ורצון לקרבה, הם עלולים גם לפגוע באחרים. מרוב הדבקות והרצון, הם עלולים לפגוע באחרים. ותשמעו עד כמה זה חמור. עם כל זאת, אפילו במצב של דבקות והתרגשות עצומה, צריך היה להיזהר שלא לפגוע במישהו גם באמצע דבקותו. במי יכול עכשיו המקריב קורבן לפגוע? אם הוא בא בהכנעה ומתוודא והכל, במי הוא יכול לפגוע? אז אפילו לא באדם, אפילו לא בבעל בחירה, אלא אפילו בבריאה, חיה או בהמה דקה, צריך להיזהר לא לפגוע בהם. כתוב, בסמך ידו על ראש קורבנו ושחתו פתח אוהל מועד. אומר בעל התורים, בסמך ידו כתיב בבקר. שאדם מקריב בקר, עגל או פר, כתוב בסמך ידו. ובצון ובעז, שזה בהמה דקה, כתוב את ידו. בסמך
את ידו, לא בסמך ידו, את ידו. למה? לפי שהבקר חזק, יכול לסמוך בכל כוחו. מה שאין כך בצון ובעז, שהם חלשים, לכך נאמר בסמך את, דמשמע ברפיון. אז כשאתה סומך את הידיים על הפר או על העגל, יש לו כוח, אתה צריך בכל הכוח לסמוך ולהתוודות. אבל כשיש לפניך עז או כבס, אם אתה תלחץ יותר מדי, אתה תכאיב לו, למרות שהוא עומד לשחט, אבל צריך ברפיון, לא לצער את הבהמה. איי איי איי, מה קורה בבתי המטבחיים, מכות חשמל, בדקירות, בשביל שיכנסו לתוך המסלול, להגיע לבוקס ולהפך אותם, כמה עינויים עושים להם, העיקר יאללה יאללה לשחוט. זה צער בעלי חיים. רואים פה שצריך להיזהר, אפילו האדם המקריב קורבן, אבל הבהמה הזאת שתהיה קורבן, למה תצער אותה רגע לפני שהיא נשחטת? אתם שומעים? כמה התורה מדקדקת, שאפילו שאתה רוצה להתדבק, שלא יהיה על חשבון מישהו אחר, ואפילו לא על חשבון בהמה. לכן, בעז, בכבס, ברפיון. ושמח את ידו, ברפיון, אומר בעל התורים. אז אפילו בשעה שהוא עוסק בקורבנו, כדי לאחד ולקרב את לבבו אל השם יתברך, והוא נמצא במצב של התרגשות והתעוררות, מכל מקום ידקדק שקורבנו יהיה תמים ושלם בתכלית השלמות בכל הצדדים, שלא לפגוע במישהו, שלא יצא שכרו בהפסדו. וזה כולל מניעת פגיעה בבעלי חיים. אף שיש לסמוך על הקורבן בכל כוחו וכוונתו, מכל מקום על הצון ועל העז, יש לנקוט זהירות יתרה שלא לסמוך עליהם בחוזקה, מפני שהם חלשים ועלול להביא להם צער. אפילו שבין כך עומדים לשחט ולהקריב, אבל כל זמן שהם חיים, יש למעט בצערם. תשמעו דוגמה קשה, אבל מבהירה. רבי ישראל סלנטר, זכר צדיק וברכה, איש המוסר, גאון המוסר, פגש אדם אחד שהיה שקוע במחשבותיו בין כסה לעשור. כסה זה ראש השנה. למה? ירח מכוסה בראש חודש. ועשור זה יום הכיפורי. בעשירי בתשרי יום הכיפורי. והוא מצא אותו בעשרת ימי תשובה. בין כסה לעשור. ומאימת הדין, פעם היו אנשים הולכים עם אימת הדין כל הימים מחודש אלול, ובפרט בעשרת ימי תשובה שהקדוש ברוך הוא נמצא, דרשו השם במצאו, קראוהו ביותו קרוב. אותו אדם הלך עם אימת הדין על פניו, שקוע בשרעפיו, והוא לא שם לב על רבי ישראל שעבר לידו, ולא ברך אותו בברכת שלום. מה הגיב רבי ישראל? אמר לו, בשביל שאתה מודאג מיום הדין אני השם? עובר לידך יהודי, ואתה לא מבחין בו, ולא אומר לו ברכת שלום. בגלל שיש לך אימת הדין, אז אני צריך להיפגע מזה שאתה לא אומר לי שלום? אתם שומעים? גם שהאדם נמצא במצבים כאלה ואחרים,
חייב לדאוג שלא ייפגע שום אדם ממנו, אפילו בשעה שהוא דבוק. יש מעשים שאדם, דוגמה, היו גדולי עולם שהיו לומדים, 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 ואף אחד היורה לידו, הוא לא שומע. והיה פעם מישהו שהתינוק בכה, והוא לא שמע. אז היה תלמיד חכם יותר גדול שגער בו, ואמר לו, עם כל הכבוד שאתה דבוק בלימוד, אבל לא לשמוע את התינוק, זה בעיה. והיה תלמיד חכם שהיה כושר, חוץ מכבודכם לרגליים, כושר חבל שקשור למיטה של התינוק, ואם הוא היה שומע אותו שהוא בוכה, אז הוא מזיז את הרגל ככה בשביל להזיז את המיטה של התינוק. אבל לא להפסיק מהלימוד. הוא ממשיך ללמוד ועושה ככה וממשיך ללמוד. אז צריך להיות מחובר למציאות, למרות שאתה בדרגות גבוהות ודבוק והכל, אבל לא לגרום צער למישהו, אפילו לא לבעל חי. התורה הקפידה שהאדם לפני שהוא אוכל ייתן לבעלי חיים שברשותו לאכול קודם. איפה יש תורה כזאת בעולם? זאת חנוכת המזבח. ביום היא משך אותו מאת נשיאי ישראל. רבי שמעון אומר, מה תלמוד לומר מאת נשיאי ישראל? קודם כל, נשיאי ישראל הביאו נדבה מעצמם, והם הקריבו את הקורבנות מממונם. אז רבי שמעון שואל, מה תלמוד לומר מאת נשיאי ישראל? מלבד שנתנדבו מעצמן, והיה קורבן כולן שווה, כאורכן כך רוחבן, כך משקלן, זאת אומרת, כל הכלים שהיו צריכים לעבודה הזאת, מחתה וכו', הכל היה שווה, אורך ורוחב, וגם משקל הבהמות היה שווה. לא אחד הביא יותר גדול, ואחד הביא פחות, ואחד זה, כולם שווה, ולא הקריב אחד מהם יותר על חברו, הם דאגו שכל אחד יהיה שווה, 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 שאילו הקריבו אחד מהן יותר על חברו, לא היה קורבן אחד מהן דוחה את השבת. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם חלקתם כבוד אחד לחברו, ואני חולק לכם כבוד, שתקריבו ביום שבת שלי, כדי שלא יהיה הפסק בקורבנכם. אני קורא לכם את המדרש, עם באורו. מלמד אותנו הכתוב שנתנדבו כולם את הקורבנות מעצמן מבלי להתדבר זה עם זה, בלי לתכנן. כל אחד הביא מדעתו, ומכל מקום קורבן של כולם היה שווה בכמות ובאיכות. כאורכן, כך רוחבן, כך משקלן של הקערות, המזרקות, הכפות ומשקל הבהמות שקריבו בדיוק אותו משקל. ולא הקריב אחד מהן יותר על חברו, שנאמר כאן מעת נשיאי ישראל. והם כוונו ברוח הקודש להביא קורבן שווה בערך ובגודל ובכמות ובאיכות, שאילו יקריב אחד מהן יותר על חברו, לא היה קורבן אחד מהם דוחה את השבת. אבל על ידי זה שהם הביאו באופן שווה, נחשב להם כאילו יקריבו יחד בכל יום,
ונחשב כל אחד כקורבן ציבור שדוחה שבת. קורבן ציבור דוחה שבת, וכיוון שהם הביאו בדיוק בשווה כל אחד, נחשב כאילו הקריבו יחד בכל יום, ואז זה נחשב שכל אחד כקורבן ציבור שדוחה שבת. אבל אם היה מוסיף על חברו, היה נחשב קורבן יחיד, ולא היה דוחה את השבת. אבל עכשיו שהם הקריבו בשווה, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם חלקתם כבוד אחד לחברו, שלא להוסיף זה על קורבנו של זה, ואני חולק לכם כבוד שתקריבו ביום שבת שלי, שנשיא אפרים אלישמע בן עם יהוד הקריב ביום השביעי הוא שבת, כדי שלא יהיה הפסק בקורבנכם, וזהו גם סימן האחווה והאחדות ביניכם, שאין בין קורבנותיכם הפסק ביום אחד. זאת אומרת, רואים מפה כמה חשוב שאדם לא יפגע בחברו, אפילו שיש לך אמצעים ואפשרות יתרה להביא יותר, כדי לא לפגוע בחברך. אמרנו שרבי עקיבא איגר, זכרונו לחיי העולם הבא, שהיה צריך לתת דרשות בשבעת ימי המשתה, כשהוא התחתן, הוא לא אמר. ולא הבינו, ידעו שזה גאון, גאון, לא התחתנו איתו סתם. ידעו שהוא גאון. ואומרים לו לדבר, דבר, לא מדבר. זה כמובן פוגע בחותן. מה הוא יסביר לציבור? אמרו שזה גאון, גאון, לא מדבר. לא מדבר. מה התברר? שבאותו זמן, באותו עיר, היה עוד שבע ימי משתה של חתן אחר, שהוא היה גם כן חשוב מאוד, אבל לא כמו רבי עקיבא איגר. ורבי עקיבא לא רצה להגיד דברי תורה כדי לא להאפיל על החתן השני, כי היו הולכים גם לפה וגם לפה, והיו שומעים את ההוא, והיו שומעים את רבי עקיבא, אז היו כבר מזלזלים בהם, אומרים, זה דברי תורה לעומת רבי עקיבא, זה חתן הזה מסכן, החותן הזה לא מצא משהו טוב. אז הוא שתק. לא דיבר בשביל שלא לגרום צער בשבעת ימי המשתה למחותנים בצד ההוא, ורק אחרי זה הוא פתח פי ודיבר. מה זה גדלות לחשוב על דברים כאלה שלא ייפגע, שלא זה, שלא לפגוע במישהו. רק התורה הקדושה יכולה ללמד דברים כאלה ורמות כאלה. אז אפשר ויתכן לכל אחד ואחד מן הנשיאים שהיו להם השגות ורגשות שונים זה מזה. ויכול להיות שהרגשות של נשיא משבט זה היו עונים על הרגשות של הנשיא האחר. בכל זאת הם הגבילו את עצמם ושלטו על הרגשות, כבשו את ההתפעלות העודפת זה על זה, דייקו כולם לתת קורבן שווה במשקל ובמידה, כדי שלא יבליט אחד עצמו ולא ינמיך זה את זה. ומכוח ההגבלה הזו ששלטו על עצמם, התקדש קורבנם עד כדי כך שהיו ראויים להקריב בשבת ונחשב להם כקורבן ציבור. עכשיו תשמעו עוד דוגמה מדהימה, לא יאומן כי יסופר. הגמרא אומרת בשבועות י"ד, מי שנטמע במקדש מצווה לו לצאת בדרך הקצרה, ואם שהה ויצא בארוכה חייב כרת. אדם מסיבה כלשהי נטמע בהיותו במקדש,
אז אסור להיות טמא במקדש, קראת. אז מה עליו לעשות? מצווה לצאת בדרך הקצרה. ואם שהה ויצא בארוכה, חייב קראת. נשאלת השאלה, מה אהב האמנה? מה הייתי אומר? שאדם אשר נטמא במקדש ירצה ללכת דווקא בדרך ארוכה, בניגוד לטבע האנושי לקצר את הדרך, וכאן צריכים להזהיר אותו ולזרז אותו שילך בדרך הקצרה, ואם לאו, הרי הוא מסכן עצמו בעונש קרת. פשיטה שאדם ילך בדרך קצרה, כך טבעו של אדם גם ללכת בדרך קצרה, ועוד אם הוא יודע שיש סכנה, מה צריך להזהיר אותו? מה עולה על הדעת? מה היינו אומרים? למה? למה שיעשה ככה? מישהו יכול להגיד תירות? 500 שקל מי שיודע. עד עכשיו התירוצים לא מחייבים לשלם. טוב, ובכן, למה? יש לומר כי דווקא במקרה הזה רוצה הוא להאריך את דרכו, וזאת מתוך אהבה נטועה למקדש ולקודש, אחרי כל מה שהוא צבר בתוכו מחוויית השהייה במקדש, מקום הכהנים בעבודתם, הלוויים בשירם וזמרם, וכל האווירה הקדושה והשמחה, הוא רוצה להשות עצמו ולהאריך דרכו, למצוא עוד רגע של שמחה, עוד רגע של נשימה מאווירת הקדושה, לספוג עוד דקה מן ההשראה העליונה המרחפת במקום המקדש. וקשה עליו הפרידה, האהבה והגעגועים לקדושה עוצרים אותו ומשכיחים מזיכרונו, כי הוא שוהה בתומעה והוא עלול לענש על כך. ועל כך באה הזהרה כי עליו לשלוט אפילו על הרצון והתשוקה הרוחנית שלו, בדיוק כשם שהוא חייב לכבוש ולהשתלט על תשוקה לא טהורה. אז צריך לשלוט גם בתשוקות הטהורות, לא רק בלא טהורות. אדם צריך להיות בשליטה. עוד דוגמה. וכמו זה היה הזהרה מהשם התברך, שנמסרה על ידי משה עבדו במדבר, לפני התגלותו על הר סיני לתת את התורה. ויאמר אדוני אל משה, רד העד בעם, פן יהרסו אל אדוני לראות, ונפל ממנו רב. רש"י אומר, שלא יהרסו מצבם על ידי שתאוותם אל השם לראות, ויקרבו לצד ההר. הגבל את ההר, צריך להגביל, לעשות גבול, שלא יעלו, לא יעלו בהר. הם ירצו לראות שכינה, רוצים לדבק בשם. אומר, תזהיר אותם. שלא ירסו מצבם על ידי שיש להם תאווה אל השם לראות, ויקרבו לצד ההר. ובהמשך הכתוב, וגם הכהנים הניגשים אל העם התקדשו. אומר רש"י, אף הבכורות שהעבודה בהם, הניגשים אל השם להקריב קורבנות, אף הם אל יסמכו על חשיבותם לעלות. גם הם צריכים להיזהר לא לעלות. ופעמיים הוזהרו והותרו שלא לעלות אל ההר. ויאמר אדוני, לך רד, ועלית אתה ואהרון עמך, והכהנים
והעם אל יהרסו לעלות אל אדוני פן יפרוץ בם. מפרש רשי, לך רד והעד בהם שנית, שמזרזין את האדם קודם המעשה וחוזרין ומזרזין אותו בשעת מעשה. אז זאת אומרת, רואים שהתאווה יכולה להעביר אותם ויעלו בהר וימותו. זאת אומרת, מרוב הרצון לדבקות, כמו שכתוב, ארבעה עלו למרום, אחד הציץ ונפגע, אחד הציץ ומת. למה? כשאדם מגיע לעולמות העליונים במקומות של קדושה, הוא נמשך, נסחף ומאבד את הקונטרול, את השליטה. והתורה מחייבת אותנו לשלוט בעצמנו. לא לפגוע בבעל חי. לא לתרומם מעל השני במקום שהוא ייפגע, כמו הנשיאים. לא לעלות למרות שיש לך תאווה גדולה לעלות אל השם. לא להיות שקוע אפילו באימת הדין ולא להתייחס למאן דהוא ולא לומר לו שלום. נקודות שאדם צריך לשים לב עליהם, אפילו בשעה שאתה בשיא של השיאים, אתה צריך להיות מחובר, כמו שאומרים, לקרקע. מרוב התשוקה והכיסופים לראות את השם, הם עלולים לעבור את הגבול ואת התחום שיתבו בפניהם. וכן העיר והדגיש האבן עזרא, זיכרונו לחיי העולם הבא, באומרו, והם חושבים כי לכבודו יעשה כן, מרוב תאוותם לראות את כבודו. יש לשלוט על ההשתוקקות של הנפש, אפילו שהיא עילאית, כשם שצריכים לשלוט על השתוקקות שאינה תורה. על האדם לפעול בעצמו, כי השתוקקותו הטהורה לא תהיה עשירה במקום אחד וענייה במקום אחר. עליו להקפיד שלא ייפגע מישהו על ידו, ושלא יבוא מישהו לידי צער בגללו ובשל השתוקקותו. והדבר הזה מצוי בפרט שעושים מצוות. כי כשאדם עושה מצוות, הוא חושב הוא עושה מצווה, אז מה זה מפריעים לי? מה זה? תראו אצל החסידים, שיש רבה והם רוצים להתקרב אליו, אז הם דורכים אחד על השני ודוחפים אחד את השני ומושכים אחד את השני בשביל להיכנס. זה בדיוק הפוך ממה שכתוב פה. אלא מה? צריך שיהיה עם חשבון תמיד, גם עם ההשתוקקות ועלייה רוחנית גבוהה, שלא יהיה על חשבון השני. עכשיו נגיע לבית. עם כל זה שאתה יהודי יקר שרוצה לעלות במעלות התורה, לא לשכוח שיש אישה שתלויה בך בבית, שצריכים להתחשב בה וגם ברצונותיה, ולשים לב, לא לחשוב שאתה מורם מעם ואין לך שום קשר לדברים פחותים בנחותים שמוטלים על מישהו אחר, אלא צריך להיות מחובר לקרקע ולמציאות, ולראות שזה לא יהיה זה על חשבון זה. אפשר לשלב את הכל, וגם בזה מקיימים מצווה. אם על בעל חי לא צריך ללחוץ יותר מדי ולסמוך את היד, אלא ברפיון, אז גם על בני הבית צריך לשים לב שהכל יהיה ברפיון, לא בלחץ גדול, אלא הכל עם שכל ובתבונה. כמובן שאם יש דברים ברוחניות שעושים שלא כדין, יש להעיר ואפילו לגעור, וגם צריך שתהיה אימה, אבל לא יתרה, כדי להעמיד את הדת על תילה. אבל בשאר דברים אין צורך, אפשר להגיע להבנות. ולשבת, לסדר את הדברים, לראות איך להיות מעורבים גם בדברים היומיומיים.
רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל לפי כוח, ירבו להם תורה ומצוות שנה, אמור אדוני עובד למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.